מסתתר מאחורי המסך פלאי קלעים. ומה נגלה כשהמסך יפתח? פלאי קלעים. יחדיו נפנה וששון ושמחה, איתך ואיתך ועם כל המשפחה. פלאי קלעים, פלאי קלעים, פלאי קלעים, פלאי קלעים, פלאי קלעים, פלאי קלעים, פלאי קלעים. שקט, מתחילים. פלאי קלעים. אדם, מה? קום שנייה, אני חייב לנקות כאן. אפרים, אתה מפריע, לך מפה. אוף. אביבית? אתה מפריע. אני מפריע. אדם, בספר הזה כבר עשינו את כל הסיפורים. כאן הכל משעמם. נו, מה נו? מצאתם סיפור? לא, עוד לא. מה הבעיה? אני לא מבין, מה הבעיה? אתה חושב שכל כך קל למצוא סיפור חדש כל הזמן, סתיו, די. אוי, בחייכם, אתם פשוט עצלנים. תיקחו את דני לדוגמה. בבקשה, תראו. הוא כל הזמן מתרוצץ, שוטף את הבמה, אני אומר לו מה לעשות, ואתם, מה אתם עושים? יושבים כמו איזה שני אינטליגנטים, קוראים ספרים, ולא מוצאים שום סיפור למחזה. סתיוי, אם זה כל כך קל, אולי תשב גם אתה ותנסה. בבקשה, בסדר? ישבתי. טוב? בבקשה, מכל סיפור אתם עושים סיפור. מה הבעיה למצוא סיפור? תוך שנייה אני פותר את הבעיה. עברה שנייה. פתרתי. זהבה ושלושת הדובים. כבר היה, סתיוי. מה, כן? אני הייתי בזה? רגע, תנו לי עוד שנייה להתרכז. אדם, תן לי רגע לשבת בבקשה. תודה. ואם אתה כבר עומד, אז תביא לי בבקשה את ספר האגדות משם. או, יופי, תודה. אביבי, תכיני לי כוס קפה, בבקשה. הראש שלי עובד הרבה יותר טוב שהגרון שלי רטוב. אדם, אם לא קשה לך, תביא לי גם את העוגיות, כי הראש שלי ממש פגז שהבטן שלי מלאה. או, תודה רבה לכם. 100%, תודה. אדם, קום שנייה. אפרים, אמרתי... לא, אני יודע שאני מפריע, אבל אני מנקה כאן ועכשיו. כן, נקה, אי אפשר לעבוד. דני, התעייפתי מהניקיונות האלה. אולי נשב רגע. בסדר, אבל כמה שניות, אתה יודע, סתיוי. כן, סתיוי. סתיוי. בטלן! כולם עובדים כל כך קשה ורק אתה יושב פה. כן, אבל מה עושים? מה עושים? מחפשים סיפור למחזה. אז מה אתה רוצה שאנחנו נעשה? מי אתה בכלל? קוראים לי אפרים. בעיה שלך. תיקח את דני לצד ותחשבו על איזה רעיון למחזה, אה? אי אפשר לסמוך על אף אחד. אז מה? יש בעיה? כן, לא מוצאים סיפור למחזה. אין דבר פשוט מזה. פלא אדם, אל תתרברב. אדם, תביא לי עוד קצת חלב לקפה. רגע, סתיוי. חוצפה שכזאת, שיביא לעצמו. למה שלא תביא לעצמך? כי יש לי במחשבה קצה של רעיון מאוד חכם, ואני פוחד שיברח לי. מה הרעיון? ברח לי. הוא מתייחס אליכם ממש כאל משרתים. מה שצריך לעשות זה להפוך אותו למשרת שלך. פלא אדם, מה צריך אני יודע. השאלה היא איך. אין סיכוי. הוא לא יסכים. אז מה דעתך על זה? אתה יודע מה, פלא אדם? זה רעיון לגמרי לא רע. אאוץ'! סליחה. יש. אביבית, סתיוי, דני, אפרים, בואו. מצאתי רעיון נפלא להצגה. בדיוק עמד לי על קצה הלשון אותו המשפט. מה הרעיון שלך? תגיד אתה ראשון. דון קישוט איש למן שאדם אתה גאון הסיפור. תודה רבה. תודה רבה, תודה רבה. מה תודה, זה רעיון שלך? במקרה זה היה רעיון שלי. איך חשבת לחלק תפקידים? חלק תפקידים, בעיה גדולה. פשוט מאוד, סליחה, אביבית. מה? איזה תפקידים יש במחזה הזה? טוב, אז יש כמובן את דון קישוט בעצמו, שהוא ספרדי שחי לפני הרבה שנים. בטח. הוא האמין שהוא אביר, והוא האמין שבעולם יש מחשבים. ודרקונים. הענקים. ואין? בטח שאין. דון קישוט אהב לקרוא סיפורי גבורה על אבירים. עד שיום אחד הוא פשוט החליט שהוא בעצמו אביר, והוא יצא למדוד ולהילחם ברוע. ויש גם את דולצימאה,
אהובתו של דון קישוט, שכמו כל דבר אחר בחייו, גם היא הייתה דמיונית. ויש עוד דמות. סנצ'ו פנצ'ה, משרתו הנאמן של דון קישוט. תפקיד מצוין בשבילך. אני? לשחק משרת? מה פתאום? מה, אני מוכן להיות המשרת. תאמין לי, דני, אתה חכם, תפקיד נפלא. באמת? כל מה שאתה צריך לעשות זה לנוח, לאכול ולשתות יין טוב. שילוב מצוין. כן, בדיוק מה שאתה אוהב, לשחק ולנוח באותו הזמן, אה? לשחק, לנוח, לשתות יין טוב, הכל באותו הזמן. רגע אחד, אדם, תעשה לי טובה, אל תתערב לי בתפקידים, כן? סליחה. אתה בכלל, דני, מה אתה בכלל שומע לו? אתה חושב שלאכול, לשתות ולנוח ולשחק באותו הזמן זה כל כך קל? באמת, בחייך, בשביל זה צריך שחקן בכיר, שחקן כמוני. אני מוכן להקריב את עצמי לטובת המשימה. טוב, אז אני נאלץ לשחק את דון קישוט אם כך. אל תדאג, בפעם הבאה אתה תהיה בתפקיד הראשי, אל זה תדאג. אני כבר מכיר, אתה מבטיח לי המון פעמים תפקידים ראשיים. תעשה לי טובה, חלוקת התפקידים היא סופית ואינה ניתנת לשינוי. לא אמרתי לכם שאני אמצא סיפור בשנייה? דון קישוט סיים לקרוא את ספר האבירים והחליט לצאת למסע. הוא הוריד מעליית הגג חלקי שריון ישנים, העיר את סוסתו הרזה רוזיננטה, כי הכרחי שיהיה לאביר סוס. לשכנו, סנצ'ו פנצ'ה, הוא נתן את תפקיד נושא הכלים. סנצ'ו נפרד מאשתו, ושניהם יצאו לדרך. מה שלא יהיה, זה יהיה מסע גדול. הבטחת לי לראות עולם נכון שהוא עגול. את אויבינו לגזרים נקרא, לא ניכנע, לא ניכנע. הבטחת לי שלל גדול וממלכה קטנה. אכבוש לך מלוכה ואכתיר אותך למלך. מבחינתי זה 100%, רק יש בעיה קטנה. והיא? אם אהיה אני המלך, תהיה אשתי מלכה. נו? ואין אני חושב שזה הולם אותה. אעשה אותך אם כך נציב עליון. אז תתאלץ להיות הנציבה, ואין אני חושב שיש לזה סיבה. לכונה כה מסובכת היא לא די עסיסית, די לי להיות דוקה. תהיה דוקסית. אם כך, אעשה אותך דוכס עליון. רוזיננטה, תירגעי. יש בזה כסף? יש בזה המון. אם כך, עם אשתי או בלעדיה, אני איתך או בלעדיי. דון קישוט, תראה! מה קורה שם? רוזיננטה! קדימה דונקי! רוזיננטה! אוי, פחד ביתי, אני רצה להזעיק עזרה. פחד ביתי מעליו. מפלטת. סנצ'ו! סנצ'ו, חפה עליי! ג'ון! זה רק תיאטרון! תיאטרון בובות! שלום, ארוחת צהריים מלכותית שלי. נסיכה שלמה. החיעוני! מי האביר שיבוא לעזרתי? אני האביר! דרקון רע לב וערמומי, ייכנע מיד, ייכנע מיד, כי מולך עומד אביר אמיץ לב. הקהל מתבקש לשבת ולא להתערב בהצגה. אתה הענק שמסית את הדרקון נגד הנסיכה? ייכנע מיד. שב, אתה מסתיר למישהו מאחוריך! זאת המכשפה, סנצ'ו. אל דאגה, נסיכה שלי! האביר דון קישוט מלמנשה בא להושיעך. הלך לי התאבון! הילדים, זה לא חלמתי! הוא השתגע! דאגה נסיכותי! הנה אני כאן! כן, זה הסוף שלכם! סנצ'ו! הם נמלטו, ניצחנו! אשתי תשמח אם נביא לה שלל אחד או שניים. סנצ'ו איתך באש ובמים. אני אביר אמיץ, המצלם ומכובד. אני אביר שחוזר לכל אחד עם הנסיכה בצרה וזקוקה לעזרה. אני
מגיע בדהרה. אני מגיע בדהרה. אני אביר הזרוח ומפורסם. אני אביר הכי ידוע בעולם. לא סתם אבירי, אלא מי שהוא קדוש. על ידי סנצ'ו, אני פה. סנצ'ו, אני לא אביר. איזה אסון. דון, שכה יחיה, שאתה אביר. לא, אני לא הוקדשתי להיות אביר. מעולם לא הוכיתי במכת אבירים חגיגית. מכה? למה מכה? מכת אבירים. מכת אבירים היא זו שהופכת אדם מן היישוב לאביר אמיתי. בחפץ לב, אך בלי שמחה, אתן לך מכה, דון. חס וחלילה. את מכת האבירים נותן רק אביר לאביר. יופי, אבל איפה נמצא כאן אביר? תן לי לחשוב. סנצ'ו, כן. הבית. מצודה. איפה? מולך. זאת לא מצודה, זה פונדק. הזקנה טשטשה לך את דעתך. זאת מצודה. לא, זה פונדק. בוא נתקרב קצת, ואז תראה שזאת מצודה. בוודאי נמצא שם איזשהו אביר שיוכל לקדש אותי לאבירות. לא משנה מה שיהיה שם, העיקר שתהיה שם איזושהי ארוחה טובה, כי בטני מקרקרת, ואשתי אומרת שהרעב מזיק לבריאות. בוא ניגש למצודה, סנצ'ו. למצודה! הבטלנית הזו. אדונצה! יש ריח של שרוף! תוציא את הוובוס חמינדות מהאש! דון קיש! סנצ'ו! דון קישוט ולמנצ'ה! מגן הצדק והחלשים! ברכת האבירים על ראשך! מי אדון המצודה הזאת? אני האחראי כאן, אה? אם כך אתה בוודאי שר הבירה. בירה. בטח יש בירה מהחבית. זה יופי, ברשותך. ימיי לא ראיתי קסטת אבירים כזאת. סנצ'ו? כן, אדוני. הבט, קסטת אבירים מזהב טהור. ברשותך. זהב טהור, אדוני. עם שתי קרנות נגיחה נגד רוחות שדים ומכשפים רעים. אוי, קרנות נגיחה, אדוני. לא רק שאתה לא רואה טוב, אתה גם חירש. מה? לא, שמעתי כל מילה, אבל אפשר לומר שבהחלט גמור ובלי יוצא מן הכלל, מעולם לא ראיתי קסדת אבירים כזאת. ואני יכול לומר לך בעיניים עצומות, שגם אשתי לא. סוף סוף מילים כדורבנות. ובכן, אני מבין שבנוסף לכל אתה גם אביר. אני? הייתי שמח מאוד אילו יכולת לקדש אותי לאבירות. אתה מבין, אני אביר, אבל מעולם לא הוכיתי במכת אבירים קדושה. מכה? בינינו לבין עצמנו, כבוד גדול מאוד זה ייחשב לך. מה אכפת לך? תקדש אותו בברכת האבירים, אה? אני אשלם לך. אבל לא על בטן ריקה. בטח. מכת אבירים, אבל למה על בטן ריקה? שבו, תאכלו. אני אקרא לביתי אלדונצה שתערוך את השולחן, אה? אלדונצה? כפסה. אוכל! גברתי, אצילותך מעוורת את עיניי. נסיכת הנסיכות.
איזה עדינות. איזה נימוסים. האביר דון קישוט, לשירותך. בסטה, מה יש לו לזה? אהבה, המור. אז כמה הוא מדבר? גברתי, אל תעמידי אותי במבחן, אל תעמידי פנים. ליבי כבר פועל על מהירות 80. סניור, מה אתה רוצה? לדעת את שמך. אלדונצה הוא שמי, אלדונצה אני, מחכה לאוויר על הסוס הלבן, שיהיה רק שלי. אלדונצה יקרא אהובי כשיבוא, נשמתי אז תפרח, תצטוות לליבו, שיהיה רק שלי. אלדונצה הוא שמי, מהו שמו לא אדע, אך תקווה בליבי שעל הסוס הצחור לא ישב איש אפור. אלדונצה גברתי, אלדונצה הוא שמי, אלדונצה my love, אלדונצה אני. מונמי, מחכה לאביר זה אני, זה אני, על הסוס הלבן, המצווה זה שולי. שיהיה רק שלי. גברתי, האדון, דון קישוט, מבקש לשרת אותך עד יום מותי. סניור, מה בדיוק... זאת אומרת... למה? צנועה. מיד חשתי שדם כחול זורם בעורקייך. דם? דם? אני לא מבינה את הכוונה עם הדם. אתה רופא? לא, אני מרפא את חוסר הצדק שבעולם. נחמד מאוד. מאוד נחמד. תגיד לי, כמה יוצא לך מזה לחודש? ברוטו או נטו? נטו, לא מעניין אותי הברוטו. שילך לעזאזל הברוטו! כל דבר שלא מעניין אותך, בי נשבעתי, לא יקום ולא יהיה. סניור, יש לי עוד שאלה אחת שמתיקה לי. שום שאלה לא תציק לך מהיום והלאה. אימי לחמי! דן! אימי לחמי! זה לך שעת לב! אימי לחמי! אימי לחמי! אימי לחמי רחוך! זה כדאי שנקדש אותך. הגיע הזמן? אפילו עבר! סנצ'ו, הקסדה! סנצ'ו, קח איתך בי. גברתי, עליי להתקדש לאבירות ברגע זה ממש. אחר כך אני מבטיח, אשוב ואלחם את מלחמתך. אני מוכן. גם אני. בואבוס חמינדוס, ריאל מדריד, גאוצ'יטו, סומבררו, איספניה! זהו, אתה אביר. קום על רגליך, צא לדרכך דרך צלחה. תודה רבה. אין בעד מה. תודה רבה. אין בעד מה. נסיכתי, עליי להמשיך בדרכי. החשוב, חכי לי כשאשוב. בסדר. אבל אנחנו סוגרים ב7. תודה רבה. מומנטו! הכסף. כסף. קמצנים! גנבים! רסה!
שקט, דונקי. מה? לא דונקי שוט. דונקי. זה החבור שלי. אתה יודע, עוד אביר אותך. אני לא כל כך בטוח שהיינו צריכים לתקוף את הכבשים שעצרנו בדרך. ואם כבר תקפנו, לפחות היה יוצא לנו מזה איזה שווארמה. לא היו כבשים, אלא היו שדים. שדים? טעים מאוד. לילה טוב. אבירים לא ישנים. הם נשארים ערים ומעבירים את הלילה במחשבות אודות גבירתם הנפלאה. סנצ'ו. מה? סנצ'ו, אני חושב שאני מאוהב. כיאה לאביר. יופי. סנצ'ו, מה קרה? מה דעתך על השם אלטונצה? שם של בחורה. ליל מנוחה. סנצ'ו. מה? החלטתי לשנות לה את השם. ברוך השם. השם אלטונצה מתאים יותר לבת פונדקאי, ולא לנסיכה כמותה. אקרא לה... דולציניה. דולציניה אני מחכה לאוויר על הסוס הלבן שיהיה רק שלי. דולציניה יקרה אהובי כשיבוא נשמתי הסיפוח תצמד לליבו שיהיה רק שלי. דולציניה גבירתי, דולציניה הוא שמי, דולציניה my love, דולציניה אני מונמי, מונמי. מחכה לאביב זה אני על הסוס הלבן הרצפה זה שולי שיהיה רק שלי. דולציניה. סנצ'ו! סנצ'ו התעורר! מה קרה? ענק מנסה לתקוף אותנו! איפה סנצ'ו! סנצ'ו! הסתתר! אני! הכה בו! לא, דון קישוט, זה לא ענק, זוהי תחנת רוח. זה לא תחנת רוח, זה ענק בעל 4 זרועות, אפילו עיוור היה רואה. זו תחנת רוח. בשם העלמה דולציניה מיטובוסו, היכנע! אביר אמיץ לב בא לקראתך! היכנע! דון קישוט! לא, אדוני! זה בטוח ובלתי ניתן לוויכוח, זוהי תחנת רוח! דון קישוט, לא! תיזהר על הראש! הכנף מאחוריך! לא! דון קישוט! דון קישוט! אלוהים אדירים! תראה מה עשית! כבודו לא היה צריך להתנפל על תחנת רוח שאינה מזיקה! הס! הלא לנושא כלים לפקפק במעשיו של אדונו. זאת לא תחנת רוח, זה היה
זה היה ענק, ענק, ענק שממש ברגע האחרון הקוסם הרע הפך אותו לתחנת רוח כדי להכשיל אותי. יש לך כאבים חזקים? לא, לא, לאבירים אין כאבים. גם כשיש להם, הם לא מתלוננים. אני מציע, כבודו, כדי שנשאר שלמים, כדאי שנחזור ללמנשה, וכמה שיותר מהר. הם ביקשו שנחזור? לא ביקשו. כן, ביקשו. מה זה ביקשו? התחננו. איך זה יכול להיות שאביר מלמנשה נמצא בכל מקום חוץ מאשר בלמנשה? הם זקוקים לאביר. אם כך נאתר להפצרות. ללמנשה. ננוח ונחליף כוחות. כן, אבל אחר כך אנחנו נחזור ונמשיך לחפש הרפתקאות. קדימה, דונקי, רוזננטה, חוזרים ללמנשה. הרי הבטחת להיות דוכס ושליט אי. שאביר מבטיח, הוא גם מקיים. סנצ'ו, קח אותי חזרה ללמנשה. קדימה, רוזננטה, קדימה רוזננטה, אחריי ללמנשה. חוזרים ללמנשה. אתה יודע, אדם, לא האמנתי שתהיה לנו הפעם הצגה. באמת, הרי לא היה לנו רעיון עד הרגע האחרון, לא? אאוץ', כשמאמינים הכל אפשר. נשארת דון קישוט? את לא? אני? מה את עושה כאן בתיאטרון? נכון, אני בעצם מגשימה חלומות. נכון! אני מגשימה חלומות. רציתי להיות דולצינה והייתי דולצינה. גם אני רציתי להיות סנצ'ו, והייתי סנצ'ו משרת. משרת אני? בעצם לא רציתי להיות משרת. אני דווקא כן רציתי להיות המשרת ולא הייתי. האמנת, דני? האמת שלא. זאת הסיבה. תראה אותי. אני מאוד רציתי להיות אביר. רציתי, האמנתי, הייתי דון קישוט. לך זה קל להגיד, לי זה אף פעם לא מצליח. דני, די, אל תתחיל. דני, כל אחד, אם הוא מאוד מאוד מאמין, יכול להיות כמעט כל מה שהוא רוצה. בכל אחד יש דון קישוט עמוק בעומק החזה. כל אחד לפעמים מאמין שהוא כזה. כל אחד לפעמים מאמין שהוא אחר. או סופרמן, או סופרקיד, או סופר של שוטר. בכל אחד יש דון קישוט עמוק בעומק החזה. זה כיף נורא, מאוד נחמד, כל עוד יש סובלת החזה. כל אחד לפעמים הוא כל יכול יותר. יותר גבוה, יותר מהר, הכי חזק חותר. בכל אחד יש דון קישוט עמוק בעומק החזה. תאמין, תוכל להיות כמעט כל מה שרק תרצה. מה מסתתר מאחורי המסך? אין קלעים. מה נגלה כשהמסך ייפתח? אין קלעים. כשיורד המסך המחזה נמשך מאחורי הקלעים. פלאי קלעים, פלאי קלעים. פלאי קלעים, פלאי קלעים. הקהל שקבל מוחד, הקהל שצוחק ובוכה, הקהל שעוזר לשחקן לבלות על הבמה. הקהל שלכם, הקהל, אין קהל כמותכם, לכבודכם נזמר ונרקוד, כל הכבוד.
שום רעיון להצגה. מה הם היו עושים בלעדיי? אאוץ'! חוצפה שכזאת!